פרק 4 זיכרון ויחידות אחסון. בפרק הקודם למדנו על אמצעי הקלט והפלט במחשב. כזכור, אמצעים אלו מאפשרים הכנסה של מידע מהמשתמש אל המחשב והוצאה של מידע מהמחשב אל המשתמש. בפרק זה נבחן את האמצעים השונים לאחסון נתונים. נעסוק בין השאר בזיכרון הראשי RAM, בזיכרון הראשי ROM, בדיסק הקשיח, בדיסקט ובעוד רכיבים. לפני שנצלול לעומק העניין, נכיר עקרונות שכבר הזכרנו בעבר. העקרון הראשון היא העובדה שהמחשב הינו מכשיר אלקטרוני אשר פועל תוך שימוש בשני מצבים חשמליים לוגיים, 0 ו-1. מצבים אלו שהם בעצם השפה שבה דובר המחשב נקראת השפה הבינארית. השפה הבינארית היא שפת הקרביים של המחשב, וברוב המקרים היא שקופה למשתמש. העקרון השני שהזכרנו הוא השימוש בבייט, כיחידת מדידה לתיאור קיבולת הזיכרון. פרטים נוספים הקשורים לבית נמצאים בשקף זה, אך הם לצורך ההשערה בלבד. מכל מקום חשוב לזכור כי הן את נתוני הקלט והן את נתוני הפלט המיוצגים כאמור בשפה הבינארית ביחידות של בית, נרצה לא אחת לאחסן הן לצורך עיבוד מיידי והן לצורך עיבוד או שימוש עתידי. התקני אחסון אלו יהיו במרכז ההוראה של פרק זה. במחשב כאמור קיימים סוגים שונים של זיכרון הבאים לענות על צרכים שונים ומגוונים של המשתמש. את סוגי הזיכרון ניתן לחלק לשתי קטגוריות. קטגוריה ראשונה, קטגוריית הזיכרון הפנימי, המשמשת בעיקר לצורך עיבוד הנתונים. קטגוריה שנייה, קטגוריית הזיכרון החיצוני, המשמשת בעיקר לצורך אחסון הנתונים. זיכרון פנימי חיוני לעבודת המחשב, ובלעדיו לא יוכל המחשב לעבוד. זיכרון זה נחלק אף הוא לשני סוגים, זיכרון RAM וזיכרון ROM. זיכרון הRAM משמש כאמור לצורך עיבוד. אל הזיכרון הזה ניתנים הנתונים והתוכנות שבהן מבקש המעבד לבצע שימוש. לזיכרון הרם תכונת נדיפות, כלומר, עם הפסקת זרם החשמל לרכיבי הזיכרון, יתנדף המידע שהיה ברכיבים ויעבד. זיכרון נוסף הוא זיכרון הרום. זיכרון זה הוא זיכרון שאינו מחיק, ואוגר בתוכו את הביוס, שכזכור ניטל כמטלת בית. גם כאן חיונים רכיבים אלו לצורך עבודת המחשב. הזיכרון החיצוני, שהזכרנו אותו כקטגוריה שנייה, הוא זיכרון האוגר את הנתונים על פי צורכי המשתמש. כך לדוגמה, נוכל תחת הקטגוריה הזו למצוא התקנים כדוגמת דיסק קשיח, דיסקט, תקליטור, DVD ועוד.